יהודי שלא נדע חלה במחלה קשה, אבא ל6 ילדים, והמצב רק הולך ומחמיר. הרופאים לא נותנים סיכוי. יש לו חבר, החליט, אני חייב לעשות משהו בנושא. חשב מה אפשר לעשות, ואז עלה לו רעיון. יש לו בבניין 2 שכנים, שכבר כמה שנים לא מדברים אחד עם השני. למה? אחד מהם מרחב את הדירה. כועסים. הוא הרים טלפון לאחד השכנים, ואמר לו, תקשיב, דוד, אני חייב, תעזור לי דחוף. אמר לו, מה אתה צריך? אני איתך, דבר. אומר לו, תראה, יש לי חבר שלא נדע, חולה במחלה קשה, הרופאים התייאשו לגמרי, לא נותנים לו סיכוי. יש לו אישה, 6 ילדים. אמר לו, תגיד לי, מה השם שלו? אני אתפלל עליו. אמר לו, תראה, יש פעמים שצריך יותר מתפילה. צריך מעשה ממש. מה תצעק אליי? תיסע, תתקדם, תעשה מעשה. אומר לו, תדע לך, יש את השכן מקומה 4 שאתה לא מדבר איתו. תעשה לי טובה, תוותר לו. תתפייס איתו. תמחה לו. ותכוון שזה יהיה לרפואת החבר שלי. ואין זמן, זה פיקוח נפש ממש. הוא התרגש מהדברים. אמר לו, אני אעשה את זה. הוא ניתק איתה את הטלפון, מיד התקשר לשכן מקומה 2. אומר לו, משה, תשמע, תעשה לי טובה, אני צריך את העזרה שלך, אותו דבר בדיוק. באותו יום הם נפגשים, לוחצים ידיים, מתפייסים, סוגרים סולחה, ומקדישים את הסולחה הזאת לרפואת אותו חבר. אחרי חודש, החבר הזה עושה בדיקות, השתבח שמו לעד, המחלה נעלמה. מה זה כוח של ויתור? מה שתבקש תקבל.